טוב, אז היינו באמצע שבוע שעבר לדבר על אינטרציות ודירוגים, כמעט סיימנו, אני רק אחזור איפה שהיינו, עשינו את הדילמה של ארכימדס, שאומרת ש... A קוב מטר A אידיאל ב-A MM אינטרציה A יציבה אז הכוונה A פילטרציה A יציבה רגע, סליחה, לפני זה להגיד הכל אוקיי, הכל תתאי מודולים של איזשהו M ב-A מודול נוצר סופי M N ו-M תת מודול אזי פילטרציה MN תוך N פילטרציה A סביבה אני מזכיר לכם בקצרה פילטרציה כמובן של המודול N אז אני מזכיר לכם מה זה אומר להגיד שזה A פילטרציה זה אומר ש-A MN מוכל ב-MN פלוס 1 ולהגיד שהיא A יציבה זה אומר ש A MN שווה MN פלוס 1 עבור N גדול מאיזשהו N זה לא חייב להיות בהתחלה אבל נתחיל מאיזשהו אז אפילו אם התחלתם עם פילטרציה עם אפילו עם אז כאילו איזשהו מסקנה אנחנו נדע כן שאם מסתכלים על אז כמובן A נטר M A מודול מוצר סופי N תת מודול של M אז יש N0 כך ש A בחזקת N M חיתוך N שווה אוקיי, כך שהפיטואציה הזאת כן, F קד N, M בתוך N אזי זאת היא A יציבה אבל או בעצם רציתי מה שרציתי להגיד אזי אזי לסדרות ל-A בחזקת N M ו-A בחזקת N M חיתוך N הפרש חסום זה איזושהי מסקנה אני רוצה להראות עוד כמה מסקנות שימושים
במשפט, A במטר, A אידיאל, M A מודול הנפול שלנו, אזי אנחנו רוצים לחקור את החיתוכים A חזקת NM חיתוך האינסופי הזה הוא שווה לכל האיברים ב-M כך ש קיים A ב-A עבורו A, M ו-M מה מאפיין את החיתוך הזה? הוכחה? אוקיי, החלה צד אחד ברור נכון, אם יש לי אם M הוא בצד הזה, זה אומר שקיים A ש-AM שווה ל-M אז ברור ש-A בריבוע M שווה ל-M וכן הלאה וזה M שמצפיח אז נראה בצד הזה אוקיי, אז שימו לב, אז נגדיר את N להיות פשוט החיתוך הזה המודול הזה, התת מודול של N של M אזי הפילטרציה פילטרציה NM שזה A בחזקת N, M חיתוך N אוקיי, המודולים האלה מהווים פילטרציה A יציבה על N לכן עבור N מספיק גדול A בחזקת NN שווה NN פלוס 1 אבל NN פלוס 1 שווה NN NN, נכון? כי מייד שבנינו את זה אז עבור כלומר כן, הם כולם שווים ל-N כלומר A N שווה N עכשיו תזכרו בלמה של נקיימה או בעצם במשפט שורחנו לפני הלמה של נקיימה שהשתמשנו בקיילי המילטון ומהדטרמינל כזה זה מהלמה של נקיימה או מהלמה לפני הלמה של נקיימה מהמשפט לפני הלמה של נקיימה נקבל שיש
ויש אנחנו מקווים שהזהות אפשר להציג אותו מקבל שיש A ב-A שפועל כ-A באידיאל שפועל כזהות עבורו A מינוס אחד מאפס באנליטור של A אז אפילו המראה יותר מזה, שאת לא צריכים להגיד שבכל M קיים A, אלא יש אפילו A אחד שעובד בכל הדברים. אוקיי. זה משפט נחמד, הוא הנה בפרט אומר מסקנה. A תחום מטר עדיין A מטר תחום שלמות כאילו A אידיאל עדיין חיתוך של A בחזקת N זה אידיאל האפס כלומר הטופולוגיה ש-A משרה טופולוגיה A אדי היא האוסו ואפילו פיזבילית עוד מסקנה? A חוג מטר עד התחום A אידיאל המוכל באידיאל ג'קוב זי החיתוך של A בחזקת N וגם אידיאל האפס וזה פשוט זה פשוט נובע מהלם של נקיימה בואו נרשום את זה, נכון? נסמן I מהחיתוך הזה I נוצר סופית I זה אידיאל נוצר סופית כי A חוג מטר מהמשפט שוכחנו קיים או ממשפט קיים A כפול I שווה ל-I ולכן מהלם של נקיימה ממש הלמה I שווה ל-A לפעמים הלמה הייתה בעצם שאם יש לי מודול נוצר סופית מעל תחום מטר ואידיאל שמוכל ואידיף על ג'קובסון שמקיים את זה תודה רבה אפס ומתקנה האחרונה אולי שאני רוצה במשפט במשפט פול זה אומר בעצם אותו דבר, A, M, זה מקרה פרטי, A, M, מטר מקומי,
אז זה הטופולוגיה ה-M אדי, או E הלו, M קטן. כלומר, הטופולוגיה. למשל, טיפה מסובכת, טיפה לא ישירה, להגיד שהטופולוגיה פיאדי. טוב, אם החוג הוא לא מקומי, אז כמובן ש... נכון. דוגמה, אז A שווה A1 חלקי 2 של השדות, ואז תיקחו את I להיות A1 קרוס 0, בגלל ה-0, מקסימלי, אמנה מהשדה, אבל חיתוך של I חזקת N שווה ל-I, כלומר הוא לא יוצא פה נטר. טוב, אז איזושהי הכנה. עכשיו אני רוצה לדבר על תורת הממד. אני רואה שיש עוד כל מיני דברים על פיטרציות ודירוגים שאני מדבר. אוקיי, בואו נלך לפי ממש לפי הרשימות. אז הנושא החדש שהולך להתערבב קצת עם הנושא הזה זה תורת הממד. כלומר, חוגים. אולי הרשימות שלי לא בסדר הכי טוב, אבל אני אמשיך לעקור אותו. אז תזכורת, מימד כחול של חוג A הוא האורך המקסימלי, על מה יכול להיות אינסוף? אז הוא מספר טבעי או אינסוף, מספר שלם או אינסוף, זאת אומרת אפס, האורך המקסימלי של סדרה עולה של אידיאלים ראשונים. סדרה עולה ביחס להכלות, P0 מוכל ב-P1 מוכל ב-P2, לא סופרים כמה סימני הכלה כאלה יש. PD, אם אתם רואים דבר כזה, אז בעצם מקסימום או סופר מורדי. כך שקיימים כאלה ראשונים. זה מגדיר ממד, וראינו, אז כאילו איזשהו מטרה או אחת המטרות, אז נראה כי לכל חוג נטר יש ממד סופי, ואני מזכיר שראינו שחוג ארטין יש לו ממד אפס, בעצם ראינו שזה מאפיין את חוגי ארטין,
מבין חוגי הנטל. A outing, you know, who outing in Brazil, a nephew, you may mind. ונתנו איזשהו, היה לנו איזושהי הבנה די מלאה לאיך, מה הם החוגי הארטים. טוב, אני רואה ש... אוקיי, בוא נגדיר מה זה ה-graded. אוקיי, אז יהיה נגדיר חוג מדורג לבא A של A, כן, זה הסכום הישר, אני סופי, N גדול של אפס, של A בחזקת N, A בחזקת N פלוס 1, אשר A בחזקת 0 ל-A, עם חיבור ברכיבים וכפל מוגדר עם X מהצורה אוקיי הכפל X פלוס A ב-N שזה עבר כביכול במחובר ה-N-י שם, כאילו זה דבר הומוגני או ממעלה N, אם אני כופל אותו מאיבר הומוגני כן, אז זה ניקח X שייך ל-A פחות N פחות A N פחות 1 ו-Y שייך ל-A פחות M פחות A M פלוס 1, אז האיבר X פלוס A N, שזה הומוגני פה בחובר, ה-N כפול Y פלוס A ב-M פלוס 1, מוגדר להיות האיבר X כפול Y פלוס A בחזקת N פלוס M פלוס 1, בתוך הדבר הזה, A, N, N, זה מגדיר מבנה של חוג, מדורג, מדופת שבעצם החוג הזה הוא ממש אלגברה אוקיי
איידן A. A, אלגברה. כ-A, הנוצרת. אני עושה פה abuse of notation, כן, a to k בריבוע, אני חושב עליו כמחובר גם כאיבר פה בחוג, ששבוע פעם לא, אז זה יוצר את האלגברה הזאת, ואולי נגיד רק אברי graded a, a M, שזה בעצם נמצא אותו עם הדבר הזה, שזה כן, זה הדברים האלה הם בעצם הם לא אידיאליים, הם מודולים על החוג הזה, אז כן, אז זה מודול, הדבר הזה הוא מודול על המקום האפס, אבל האיברים שם נקראים הומוגנים במהלך M, שמסמנים אותה דרגה, אבל אוקיי, רק נשים לב שההומוגנים במעלה אחת הם יוצרים את האלגברה. אז הנה דוגמה נחמדה, מה קורה אם מתחילים עם המספרים אפיאדיים, שני אפיאדיים, דוגמה, אני אקח את החוג המקורי להיות ZP ואת האידיאל A להיות האידיאל שנוצר על ידי P, אזי החוג הזה, רדת P של ZP, אם תחשבו על זה, הוא איזומורפי לחוג הזה, FPX, לחוג הפולינומי, לחוג, אוקיי, לא, זה, כן, לחוג הפולינומים במשתנה אחד מעל מעל FP, כן, חושבים על זה, אוקיי, תחשבו על זה, כן, אני חושב על זה, אז יש לי פה ZP, ZP, זה נתן לי בשדה, סכום ישר P חלקי P בריבוע, סכום ישר P בריבוע, חלקי P בשלישי, וכן הלאה. כמו אפשר אינספיק כזה, אם תשאירו על זה מורפי לפולינומר, אז התחלנו עם חוג שמציין 0 וקיבלנו חוג שמציין סופי. תורת השדות באלגברה, זה המקום היחיד במתמטיקה שאפס לא נקרא סופי. הוא מציין אפס, הוא מציין סופי. אה לא, אוקיי, מציין פי, אולי. אוקיי, מציין פי. ועוד דוגמה. אם תיקחו את A להיות חוג פולינומים בכמה משתנים ואת I ואת A להיות האידיאל שנוצר על ידי המשתנים, אזי, אוקיי, אז מי יגיד לי מה זה הגריידד? הגריידד
האלגברה הזאת. כן, הפולינומים ההומוגנים, כן, אז A, אני צודק ש-AN זה שווה לפולינומים הומוגנים זה לא יהיה שווה לעצמו, כן, בדיוק. כן, נכון, זה ידמור, פשוט תחשבו על זה קצת. זה ידמור. כן. טוב. צחי? כן. לא, אבל נניח, כשאני מסתכל על דבר כזה, אז כן, אני מצליח לראות אינטואיטיבית למה זה באמת איזומורפי לעצמו. כן. אבל פורמלית, לראות איך לבנות את האיזומורפיזם הזה, זאת אומרת, זה לא קצת בנייה ממש מלוכלכת, כי אתה צריך לחלק את זה לפולינומים שאתה רוצה, ואז דרך כל אחד מהם, כי אתה מגדיר את ההומורפיזם הזה ממש מלאכותי, אני מתכוון. לא? אני מניח אוקיי, אני אשאיר לכם את הפרטים, זה זה שאתה ישר רואה את זה, אז זה לא... לא, כי באמת, כמו שאמרת, אתה חושב על כל האיברים ההומוגנים מעלה N כפולינומים הומוגנים מעלה N, ואז עם זה אתה מתעסק ושולח אחד לשני, אבל לא יודע, זה מרגיש לי קצת בנייה מלוכלכת כזאת, לא? אני לא יודע מה, כאילו, אוקיי, לא הכל נקי, אני לא, כאילו... לא, רק הייתי סקרן אם יש בנייה שהיא יותר ישירה, אבל אני מבין. אני לא רוצה לבזבז זמן על הדוגמה, הדוגמה היא כאילו כדי שיהיה לכם עוד דרך לתרגל את המושגים. אוקיי, באופן דומה אפשר לבנות מודול מדורג באופן דומה עם M A מודול ויש לי איזושהי פילטרציה, A פילטרציה, אז MN A פילטרציה, אז אפשר להגדיר את הגריידד A של M להיות, טוב, האמת שזה כמו שהגדרתי את זה, אז אולי הסימון הזה לא מספיק טוב כי זה תלוי בפילטרציה MN חלקי M N פלוס 1 ש... אוקיי, החיבור ברכיבים והפעולה של A של... אז זה יהיה כ-graded A מודול. כן, זה ברוך לעשות את זה, הסימון אולי הוא לא מושלם כי לקחתי פה פילטרציה כלשהי ולאו דווקא את הפילטרציה שמתאימה ל-A בפסקת N וכולם, אבל אוקיי, זה עובד ואפשר לדבר על הדבר הזה. ואז טענה רגע, את כל הבניות האלה אנחנו עושים כדי לחזור אחרי זה לתורת הממד ו... כן, אנחנו אחרי זה, אני איכשהו... אוקיי, אולי הייתי יכול לדחות קצת את הממד, אנחנו היום נתחיל לדבר על תורת הממד. לא, אני שואל אם זה יעזור לנו בהוכחה שאנחנו נתחיל לדבר על תורת הממד סופית. כן. אנחנו נמשיך לדבר על אינטרציות ונגיד איזושהי פונקציה יוצרת כן, זה בעצם, זה הסיבה שאנחנו עדים לטענה אז אי חוג נטר A נטר, A אידיאל,
M כמול M פילטרציה A יציבה על M על מה? אוקיי, A פילטרציה A יציבה על M זה I אחד החוג הזה החוג המדורג הוא מטר חוג מטר הוא שתיים graded A M עוד פעם תלוי כאילו סימון אולי הוא לא קנוני זה תלוי בפילטרציה הוא נוצר סופית ובעצם ראינו כבר אוקיי אחר למרות שזה מיידי מיילה מה שראינו את זה עכשיו גם אחד A חלקי A מטר המנה של A המנה של מטר היא מטר ו-A מוצר סופית כי כן כי פרקת A מטר הוא מגיע למוצר סופית לכן אוקיי לכן A, החוג המדורג נוצר סופית, לפעמים הוא נוצר על ידי תמונת יוצרי A בתוך A חלקי A בריבוע כשנסתכל על המחובר הראשון, על ההומוגני במעלה 1 בחוג המדורג נסתכל על היוצרים של A, הם כבר ייצרו את האלגברה ועל סמך למה שבוע שעבר, לא, אוקיי, הצד הזה ולכן, לא צריך את הלמה, אבל על סמך משפט הבסיס של הילבר כן, נובע שהחוג הזה זה משפט הבסיס שתיים הוא גם ידי אני שתיים הוא גם ידי הפילטרציה MN יציבה זה אומר ש-A MN שווה ל-M N פלוס 1 עבור N גדול מ-N 0 ולכן אוקיי אז לכן הגריידן A של M כן שזה הסכום האינטרסי הזה M N 1
נוצר כאלגברה, נוצר כמודול, כמודול מעל גריידס A על ידי M חלקי M1 פלוס M1 חלקי M2 פלוס הסכום הסופי הזה עד N0 מינוס 1 חלקי M0. נכון, כל ההמשך כבר נוצר מזה בגלל שאחרי זה הסדרה מתייצבת. בנוסף M פלוס M1 פלוס פלוס M N0 מינוס 1 A מודול נוצר סופי. נכון? כי A הוא נטר. כן? כי A נטר ו-M נוצר סופי, הוא אומר ש-M כל האלה נוצר סופי. אז יש את הסכום סופי של מודולים סופי, זה נוצר סופי, ולכן הסכום הזה M חלקי M1 פלוס M1 חלקי M2 פלוס פלוס M N0 מינוס 1 חלקי M0 נוצר סופי כ-A מודול. אותם יוצרים, תטילו אותם לשם, יוצרו, וזהו, משל. הצלחנו על ידי מספר סופי ליצור את הסכום הסופי הזה, אבל לפני זה ראינו שהסכום הסופי הזה, ואמרנו שהסכום הסופי הזה יוצר כבר. אוקיי, זה הכל דברים ישירים. טוב, אז אפשר עכשיו להגדיר, יש לי פה עוד איזה למה ברשימות, אבל לא רואה סיבה, לא רוצה אז טוב, אנחנו כבר עכשיו עושים לדבר על תורת הממד, אז הגדרה, פונקציה חיבורית סי אוסף של A מודולים הסגור להרחבות קטעי מודולים אחד קטעי מודולים זה צריך למנות, לא? למנות פונקציה למדה בצי למספרים הטבעיים, אבל אני מושה גם את אפס להיות בתמונה, נקראת חיבורית
פונקציה חיבורית. אם לכל סדרה קצרה מדויקת, אדם, כל סדרה קצרה מדויקת, אפס הולך ל-N, הולך ל-M, הולך ל-L, הולך ל-0, מתקיים למדה של N מינוס למדה, למדה של, טוב, למדה של N פלוס למדה של L שווה למדה של קרוסן דיקרוק מנובן כזה? זה כמו קרוסן דיקרוק מנובן כזה? אולי, זה, אוקיי, בואו נראה לי אותו. זה סכום של שלושה, הסכום המתחלף של שלושה. הדוגמאות, אפשר לקחת עם K שדה, יש שדה, אז אפשר לקחת את למדה, פשוט להיות מימן. אני לא עושה את כל ה-A מודולוס. אז כל A מודול זה מרחב וקטורי, ומימן מוגדר היטב. למשל, אפשר להסתכל על כל המודולים, כל המחזיר יותר מימן סופי, זה משפחה כזאת, סגורה להרחבות, מנות ותלפי מודולים, וברור שהמימן זה כן. מה שטיפה אולי צריך לחשוב למה זה נכון, זה מותר להיות קוב ארקין סי זה אוסף כל ה-A מודולים מצרים סופית, ואז אני אגדיר את למדה של M להיות האורך המרבי של שרשרת עולה ממש של תתי מודולים. ואז למה צריך להראות שזה מוגדר היטב, בפרט שזה סופי, אז תרגיל. זה אפילו בשיעור הבא. אוקיי, ראו שלמדה מוגדר היטב. אבל אתם בעצם ראיתם את זה, נראה בקורס אחר, אולי במילים אחרות, ואז ההערה... זה שלמדה מוגדרת היטב זה נראה לי אפילו שורה, זה אני חושב זה מסתמך על שורה בית. לא בסדר, אבל זה בעצם משפט ג'ורדן אלדר, אז אבל כדאי להעיר את זה, אז משפט ג'ורדן אלדר חברות הבליות או... כן, בעצם אומר שהאורך המשפט אומר שהאורך נותן שאורך של שרשרת מקסימלית אינו תלוי בשרשרת, אינו תלוי שרשרת. כלומר, אם האורך של שרשרת ניתנו לפני שרשרות מקסימליות של תתי מודלים עולים ממש, ניתן שיהיה להם אותו אורך, כי
כל מנה עוקבת באחד אתם תמצאו מנה איזומורפית בשנייה. למשל תיקחו את אוקיי, תחשבו על המודול הכי קטן באחד, הוא לא דווקא איזומורפי למודול הכי קטן בשנייה, אבל אם הוא לא איזומורפי לא, אז אולי הוא איזומורפי למנה של השני פה, ואם לא, אז אולי למנה של השני פה, הוא איזומורפי לאחד המנות האלה וכן. אז כן, וזה גם פותר בעצם את הרגיל, אז סיפה ש... תכף את הרגיל, אבל זה אולי חשוב לראות את זה. אוקיי, אז הגדרנו את הפונקציה החיבורית הזאת עבור עבור שלוש, סדרה קצרה ידיי, כאילו לא התרגלתי לא למחוק עם היד, אבל שכה אני נפיק את זה. אתה רוצה נייר עוד שוב? לא, אחר כך, תכף אני אדבר על שכה. אבל כן, לפני הקורונה כבר היה לי מיומנות שאני לא, שנקודה לוח מחיק, אני לא משתמש בידיים. אבל שכחתי את זה. מה? כן, אבל זה... לא, זה פשוט צריך להקפיד למחוק עם המוחק, למרות שפה לא נחיק עם המוחק. טוב, אז רק עוד נראה משפט אחד, ועולה מה, התחלנו לזה ונמצא להפסקה. למה? למדה פונקציה חיבורית על A מודולים, כמובן המשפחה של A מודולים זה למדה. יש לי פה M1, M2, M0, סדרה לא קצרה, סדרת מדויקת של מודולים במשפחה. אזי הסכום המתחלף מינוס 1 פסקת I למדה MI שווה ל-A. מפרקים את הסדרה הארוכה הזאת להרבה סדרות באורך שלוש, אבל כאילו כל פעם מאדנים אותה, אז כן, אז אופן מציירים את זה ככה, 0 הולך ל-M1, הולך ל-M2, הולך ל-M3, אבל בדרך ל-M3 אני אבקר ב-M1 חלקי M2. התכוונת ל-M2 חלקי M1? כי M1 הוא כזה... כן, כן, כן. הוא משוכן ל-M2. M2 חלקי M1. ואז אני אבקר פה, ואז אני אלך ל-M3 חלקי M2, ו... זה לא באמת חלקי M2, זה חלקי F של M2 כזה, לא? כן, בסדר, נכון, אבל כן, ברור, אבל זה הכל שיט M4 וכן הלאה. כן, אז F, זה F1, אוקיי, זה ברור, אבל... לא,
ספציפית F1 זה שיקול, זה לא נורא. לא, בסדר, אבל בסדר. אפשר לקרוא לזה F1, יכול לקרוא לזה F2. אבל אפשר לעשות את זה ככה, ואז אתם רואים, האמת שלמעשה, אפשר אפילו, אוקיי, ואז אתם רואים שפה הייתי יכול להוציא את 0, ופה להוסיף את 0, ופה להוסיף את 0, ופה להוסיף את 0, וכן הלאה, ואז אתם רואים, יש לי פה איזושהי סדרה לא 3, אז אני, יהיו לי המון סדרות כאלה. ואז אם אתם רוצים, אפשר לרשום, אולי ניתן להם שמות, ואז הסכום המתחלף הזה של למדה MI אפשר לקרוא להם M2 tag, M3 tag לכל אחד האמנה של מה שבאחר I שווה 1 עד N אני יכול לכתוב שזה בעצם אומרים זה למדה של M1 פחות למדה של M2 ועוד למדה של זה ייתן לי F פחות למדה של זה ועוד למדה של M3 פחות למדה של זה, זה עוד פעם F וכן הלאה, אז אתם רואים שזה סכום כזה של אוקיי, אני אשאר כאן את זה, נכון? כתבתי פרטים או שרק כן, פה כתבתי, אולי נעתיק את מה שכתבתי תשלים אותה פה, אני כאילו נעלם לי התמונה אז תשלים בהפסקה, אם אחרי ההפסקה עוד תשבור עברות על זה אז טוב, אז בואו נעשה הפסקה עד 25 ואחרי זה כן, אני רוצה להוכיח היום משפט הילדרצר אוקיי, אני רוצה להגדיר פונקציה יצרת ולהראות שירה רציונלית אוקיי, בואו נעשה את זה ככה אז רבה, אז אנחנו רוצים להגדיר עכשיו פונקציה יוצרת אז נרשום את ההנחות פונקציה יוצרת הקומבינטורית, כן? אז יש לי חוג מטר מדורג A סכום ישר של AN חוג מטר מדורג כאן יש M היום, עכשיו אני אקפיד לא לדעת אז אוקיי זה A מודול מדורג מצב סופי ולמדה פונקציה חיבורית עכשיו, לא מספיק לי שהיא מוגדרת על המשפחה הזאת, אני רוצה שהיא תהיה מוגדרת על כל המוגדרת על כל, על אוסף כל ה-A מודולים הנוצרים סופיים
אז אוקיי, יש כאלה פונקציות. ו... אז אנחנו נגדיר את הפונקציה היוצרת. נגדיר. T, M, T. להיות הסכום האינסופי. של למדה של MN וזה עבר בחור של הטורי טיילור כן, לבב חוג הזה, טורי טיילור, טורי לורן חוג של טורי טיילור ואולי הערה לחוג הזה בחוג זה, הסוגריים הכפולים האלה זה אומר שאני לוקח טורים אינסופיים האיבר, כל איבר, איבר הוא הפיך עם ברקים אני יודע? אני רגיל? אם רק עם האיבר החופשי שלו הוא הפיך כן, עם ברקים כן, עם המקדם החופשי המקדם החופשי לא כמו שכן במקרה שלנו הוא אחד כן אנחנו לא מדברים בזה כן, ואתם מדברים בזה, נכון? אני רוצה להתקדם שם כן, מה השאלה? לא, אני רק רוצה לוודא כי בעצם בהנחות שלך גם מסתתרת פה עוד איזושהי טענה שאומרת שאוסף ה-A מודולים הנוצרים סופית הוא באמת אוסף שסגור לתתי מודולים ומנות אז זה נובע מפני שכל מודול נוצר סופית מעל נטרי הוא נטרי ודת מודול של נטרי הוא נטרי ונטרי מעל חוג נטרי הוא נוצר סופית, נכון? נטרי? מה? מודול נטרי מעל חוג נטרי הוא יהיה נוצר סופית, נכון? אז זה בעצם מה שמוכיח את הטענה הנסתרת הזאת. לא אמרת, לא היה לי טענה כזאת, אבל... לא, כי אתה אומר שהיא פונקציה חיבורית, אז אתה טוען שהאוסף הזה... כן, אבל אמרתי, נניח שיש פונקציה חיבורית שמוגדרת על כל. כן, אבל שהאוסף הזה הוא יותר מודול? אוקיי, בסדר. נניח שיש פונקציה חיבורית מוגדרת על כל ה... אז עכשיו המשפט... משפט, אני לא יודע, לא חושב שאילברט וסר עובדו ביחד, אבל נקרא משפט אילברט וסר, אני מניח שהילברט הוכיח גרסה מסוימת וסר גרסה כללית, אבל באותו אופן, בהנחות הנ"ל אבל כן, מה שאמרת כמובן בהנחות הנ"ל, הפונקציה הזאת היא רציונלית. טוב, כי זה כל יותר פונקציה שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים. יתרה מכך, בנוסף, אם A נוצר על ידי יוצרים הומוגנים, דברים הומוגנים X1 עד XS ממעלות K1 עד KS אזי אפשר ממש לרשום את הפונקציה P
MT זה פולינום חלקי המכפלה של 1 מינוס T בחזקת KI I הולך מ-1 עד לאיזשהו פולינום כאשר עבור פולינום מסוים אוקיי זה המשפט וזה ההוכחה נוכיח באינדוקציה על מספר היוצרים ההומוגנים של A אינדוקציה על S אוקיי, עבור S שווה 0 כן, נקבל ש-A זה 0 ו-M בעצם M1 פלוס איזשהו סכום סופי כזה M A מודול תוצאה סופית ולכן P שווה ממש עם T וזה פשוט פולינום למדה של M I T ו-I I הולך מ-1 עד N פולינום אוקיי, זה... תגיד, למה כתבנו מתעסקים ב-N של הפירוק של המודול הזה? למה מה? כתבנו M שווה M1 סכום עד MN למה זה כתבנו? למה זה סכום סופי? כן כי... בוא נחשוב על זה מה... כי... אוקיי אפריורי למה זה לא פשוט M1 או למה זה לא סכום N? כן, אז קודם כל ככה נראה מאוד מאוד מדורג כשהסכום אמור להיות N כן, אז אני טוען שבחיים מקום מסוים הוא צריך להיות אפס כי A עצמו הוא A אפס הוא מקבל אותם במקום מה? הוא מקבל אותם במקום A מקבל אותם במקום ובגלל ש... עכשיו אם זה היה סכום אינסופי אז זה לא היה מודול מדורג אתה צריך יותר לכל אחד עכשיו זה אכן מודול מדורג מעל הדבר הזה כי הדבר הזה אפשר לחשוב על הדבר הזה בתור סכום של אפסים, כן? עכשיו אוקיי, אז נוכיח, נניח את הטענה עבור פחות מ-S ונראה עבור S כאשר S הוא חיובי אז הראינו עבור S שווה 0 ואנחנו רוצים לראות את זה ל-S כללי ונניח שאנחנו יודעים את זה עבור S מינוס 1 פחות מ-S אני עבור S מינוס 1 ונראה עבור אוקיי תביא ב-XS ואז
XS יותר ה-S משרה התקה התקת כפל XS שולח את MN MN פלוס KS כן, דבר דבר במודול M הולך ל-XS מסמן KN שווה לגרעין של XS בתוך MN כמובן, הגרעין בתוך MN ו-L N פלוס KS שווה M N פלוס KS חלקי XS כפול M מודול מנה נמשיך עוד בסימונים, אז יש לי את K להיות סכום ישר N גדול של 0 של KN ו-L סכום ישר של N גדול של 0 LN שעבור אולי נשים רק כאילו שעבור עבור N קטן שווה KS קטן מ-KS LN ממש שווה ל-MN מגמור זה לא משנה אז אלה כולם מודולים מדורגים מעל הקורס שלנו ולקבל סדרה קצרה מדויקת אפס הולך ל-K ל-M שזה הכפלה ב-XS הולך לא, הרי, לא, זה פשוט שיקום, סליחה ופה הכפלה ב-XS ופה יש לי LN, L ופה יש לי 0 שנבנית, שהיא בעצם מהתקות המקומיות התקות המקומיות אפס הולך ל-KN הולך ל-MN הולך ל-L N פלוס KS הולך ל-אפס אז אוקיי עכשיו כן, אז זוכרים שהלמדה שלנו, רוצים להראות שהפונקציה הזאת היא אופציונלית אז למדה היא פונקציה חיבורית ולכן למדה של KN פלוס למדה של LN פלוס KS שווה ללמדה של MN טוב, נכפיל
ב-X בחזקת N פלוס KS, ונסכום על כל ה-N. X זה X, לא, X, T, נכפיל ב-T. יש לי פה, יש לי פה שני תורי לורן, שלושה תורי לורן במשתנה T, אני מכפיל ב-T בחזקה הזאת וסוכם. אז מה, אז, אז כן, אז, אז אני מקבל סכום אינסופי למדה MN T בחזקת N וכפול T בחזקת KS, שנוציא אותו החוצה, שווה T בחזקת KS סכום למדה KN T בחזקת N פלוס סכום למדה L N פלוס PS T בחזקת N פלוס PS. עכשיו פה רשום לי T בחזקת KS כפול הפונקציה שאנחנו מתנהגים בה, ופה רשום לי T בחזקת KS כפול הפונקציה שמתאימה למודול K, ועוד רק לגורמים הראשונים, יש לי פה מספר סופי של גורמים ראשונים שאני לא סוכם פה, אבל פרט לזה רשום לי הפונקציה של L פלוס פולינום. אפילו אתם יודעים את המעלה של הפולינום הזה, פולינום ממעלה KS. אוקיי, מספר, לא משנה. מספר סופי של דברים שאתה מבין. אוקיי. אוקיי, עכשיו שימו לב, בנוסף נבחין ש-XS הוא במאפס של K, הרי K הוגדר כגרעין של, נכון? אבל גם וגם XS שייך למאפס של L. אם אתם זוכרים, L היה פשוט M חלקי XS M, נכון? באיזשהו מובן זה, זה L, אז הוא שייך למאפס של שניהם, לכן המודולים האלה K ו-L הם למעשה מודולים מדורגים מעל החום החום המדורג A0 X1 עד XS מינוס 1, נכון? שזה איזשהו תת חוג מדורג של A. A זה החוג שנוצר על ידי X1 עד XS, ובעצם בגלל ש-XS פועל כ-0 על שני המודלים האלה, אז זה בעצם הם מהנחת האינדוקציה נקבל על המודולים P, K, T הוא איזשהו פולינום K
q1 חלקי מכפלה של 1 מינוס t בחזקת ki, i הולך מ-1 עד s, עד s מינוס 1, וגם בכנ"ל עבור המודול הזה, זה אחד האינגור. עבור פולינומים כל שניהם יוכל לתמשתם. אוקיי, עכשיו כבר אז מה אנחנו מקבלים? אוקיי, עכשיו המשוואה הזאת כן, אז זה כבר אמור לתת הכל. למה אני מורבן? אני חושב מה שלא מסתדר עם הפקטורים? מה שלא מסתדר שם עם הפקטורים? רגע, מה שרציתי, מה שאני צריך לעשות איכשהו, איכשהו, אני מבין מה כן, לא, איפשהו, כן, איפשהו, איפה בלבלתי, אוקיי, תנו לי את זה. זה לשומכם, וזה לאל. אז זה כבר לא קצת מדויק. בסדר, שזה היה לנו דלמה הזאת, לפני הפסקה. M, N, plus K, S, N, ואוקיי. את כל התיקונים, ואז אנחנו נקבל, כן, אז אנחנו נקבל ש... אנחנו נקבלים ש... למדה של m n פלוס ks פחות למדה של m n ולמדה של l n פלוס ks פחות למדה של פשוט הפוך מזמנים n כן, בעצם... מה? רגע, אנחנו מקבלים... מפה מקבלים למדה
של KN פחות למדה של MN ועוד למדה של MN פלוס KS פחות למדה של L שווה 0. עכשיו אני אעביר את ה-L וה-K לצד שני וזה בדיוק כמו שנקרא KS. עכשיו נכפיל ונסכום ואז נקבל כאן פולינום פלוס פי אם פי מינוס פי בחזקת קי אס פי אם פי שווה פי אל פי פחות פי בחזקת קי אס פי קי טי ועוד פולינום. עכשיו אנחנו יודעים כבר את הדבר הזה של מהנחת האינדוקציה. הדבר הזה, ואז אנחנו נקבל 1 מינוס T בחזקת KS כפול P M T שווה ל בעצם איזשהו פולינום אוקיי, מכפלה של 1 מינוס T בחזקת KI I הולך ל-I אוקיי, שאלות? אני אשמח אם את אוכלת את שנייה. כן, כן, אני... לא, כן, אני רוצה להבין בדיוק מה תוקנתי. מה תוקנתי? לא, לא, אני מבין מה תוקן, פשוט... אוקיי, קחו את הזמן, אם יש שאלות תשאלו, ותאמר את זה. בלוח התחתון מבין אתה לא תקנת כלום, נכון? פה לא שיניתי כלום. לא רק פשוט, כן. פה לא והערה שלך שם בתעצבו למעלה, זאת אומרת שהפולינומים האלה שווים מה שכתב את הפולינום ופולינום בשני הצדדים, אז אפשר לפתור אותם לגמרי, או שזה משנה. סליחה? אתה כתבת שם ש-LN איזומורפי ל-MN, כל עוד כאן קטן מ-KS, וכל הפולינום הזה זה בדיוק החלק הזה שהם מזדהים כי הוא קטן מ-KS. אוקיי. זה אפילו יותר נקי. נכון. אני... אוקיי, יש שיר על זה כבר, אבל... טוב, אני ממשיך. בסדר, בבית עשו מדיטציה על הדברים האלה, זה גם כתוב יותר מסודר בשמות שלי. אז דוגמאות. אחת זה עבור M שזה A
אומר, כמובן ש-P, A, T, ואיזשהו דיוק, איזשהו פולינום, חלקי המקבלה, אז הרבה פעמים פשוט עכשיו, אז בואו נראה מקרים מיוחדים עם מה כתוב כאן בחזקה? הייתי בחזקה KS או לא, אוקיי, אז עזוב בואו ניקח עכשיו את M להיות פשוט A להיות איזשהו פולינומים מעל שדה החוג המדורג כאשר K שדה ואז כן, ואז אתם רואים שהפונקציה הזאת יוצרת P, K P P P A T שווה הסכום האינסופי, כן, פונקציית למדה זה פונקציית מימד עכשיו כן, אז אתם רואים, החוג שלנו A זה פשוט K פלוס KT פלוס KT בריבוע, אתם רואים שהממדים זה תמיד של הפולינום ההומוגני ממעלה, מכל מעלה, זה פשוט זה משהו חד ממדי, אז אנחנו מקבלים שהפונקציה הזאת היא פשוט הסכום האינסופי של אני מסמן ב-T גם את זה וגם את זה פה מותר לסמן ב-X באמת X זה יותר הומוגני האמת שזה באמת יותר זה בסדר כן נכון במקרה אוקיי, לא משנה כן, אז במקרה, כן, אבל זה בטעות זה עובד בסדר, ופה יש לי P בחזקת N, N גדול שווה לי 0, וכמו שאתם רואים זה 1 חלקי 1 מינוס E. זה הפונקציה היוצרת, שבאמת הם נפרד מכאן. כי החוג המדורג הזה נוצר על ידי איבר הומוגני ממעלה 1 של E, ו... ונמשיך לטחון את אימא כיוון הזה נסתכל על הפולינומים בשני משתנים A שווה ל-K XY AN פולינומים הומוגניים ממעלה n ב-x ו-y אז an הוא בעצם הספן של x ב-n x מינוס 1 y וכן הלאה עד y ב-n והממד שלו זה n פלוס 1 אז אנחנו יכולים לרשום את הפונקציה היוצרת שזה סכום n פלוס 1 t בחזקת n וזה, אני מניח שאתם יודעים לחשב טור כזה, זה 1 חלקי 1 מינוס t ריבוע אז עוד פעם, זה נוצר על ידי שני יש לי שני יוצרים הומוגניים במעלה 1 שזה x ו-y והמשפט מתקיים הדרך לראות שזה זה פשוט, הטור הזה זה הנגזרת של הטור הקודם נכון? ולכן כן, ולכן זה הסכום
אז הנה, דוגמה עכשיו, בואו ניקח את זה עוד שנה אחת ונסתכל על פולינומים בכן משתנים A שווה, או ב-S משתנים K של X1 עד XS ואז AN זה פולינום אורגני ממעלה N, אז מדדים AN זה יהיה N פלוס S מינוס 1 שוז S מינוס 1 ואם אתם רוצים P A T יהיה כמובן סכום האינסופי הזה N פלוס S מינוס 1 שוז S מינוס 1 P A T סכום N פלוס S מינוס 1 שוב S מינוס 1 T בחזקת N וזה 1 חלקי 1 מינוס P בחזקת S. זה, אתם רואים את זה או ש... זה תרגיל, זה לא קשה. אוקיי. הגדרה? נסמן D של M ו-D של M את סדר הקוטב של B, M, T ו-1. אז הערה אם M, אם A נוצר על ידי S יוצרים הומוגנים, אזי D של M בכל, כן, מודול כנל קטן שווה מ-S. זה נובע ממשפט שיוצא. טוב, המקרה הכי מעניין עבורנו שכל היוצרים ההומוגנים הם מעלה אחת, כמו ב... טענה אם אגב, לא, אני אפילו אכתוב את זה, אבל אם משנים פונקציה כזאת איתור לורנט בפולינום, הסדר הקוטב לא משתנה, נכון, אז ה-D הזה הוא לא תלוי אם אני משנה מספר סופי של גור. טענה אם K1 שווה K2 שווה KS שווה 1, כל היוצרים המעוגנים על 1 בדוגמה שלנו, עדיי אה
כלומר, אם A נוצר על ידי S יוצרים הומוגני ממעלה אחת, אז I קיים אין אפס, אז קיים אין אפס, כך ש... למדה mn שווה ל-p של n לכל n גדול מ-0 כאשר p פולינום במעלה מעלה של פי קטנה שווה אולי שווה מעלה קטנה שווה שווה ממש ב-D של M בואו נראה את ההוכחה ישירה משפט הילברט סר ש יש מציבים את התנאים הוכחה ומשפט הילברט סר PMP and MN the Q should be K K 1 minus T S אתם רואים, סדר הקוטב הוא בדיוק S לא, חלקי לא S, חלקי B כאשר B שווה B של M ו-B קטן שווה ל-S ו-Q אני יכול להניח ש-Q לא מתאפסת ב-1 כל אחר הדייקטי אוקיי, לכן אני יכול לרשום P של MP בסכום למדה MN בחזקת N אני יכול לרשום את זה בתור איזשהו פולינום איזשהו פולינום ככה נרשם את Q כפול הדבר הזה כשהדבר הזה אפשר לרשום אותו כ...
סכום של n פלוס d מינוס 1 מינוס 1 יתכן ממש כמו בתרגילים שעשינו כרגע בדוגמאות ועכשיו מהשוואת מקדמים עבור n גדול מהn גדול הזה נקבל שלמדה של mn שווה סיגמה an כפול n מינוס n פלוס d מינוס 1 d מינוס 1 ולכן הפולינום שאנחנו מחפשים p של x x מינוס m פלוס d מינוס 1 d מינוס 1 שכמובן אני ברור למה אני מתכוון, נכון שאני אומר משהו צ'וז משהו למרות שהמשהו למעלה הוא לא בכל הוא לא שלם, הוא משהו פורמלי אתם יודעים מה הכוונה, כן? זה יש לפי מינוס 1 זה כפול זה פחות 1, כפול זה פחות 2 עד כפול זה פחות מינוס 1, תלכי מינוס 1 עצרת כמו הנוסחה של הבינות רק נשאר אז רואים כי הדרגה של P הוא מה שווה מ-T מינוס 1 נחשב המקדם של x ב-d מינוס 1, נראה שהוא לא 0 אז הם עושים את זה, כן, אז יש פה am x ב-d מינוס 1 k d מינוס 1 עצרת ואנחנו רואים שזה בדיוק שווה ל-q של 1 k d מינוס 1 עצרת ומהלכה ש-Q לא מתאפס באחד נקבל את הדרגה של P טוב אז אולי עוד מה נסיים, רק הגדרה לפולינום P שקיבלנו, רואים איך הוא מתאפיל נסיים פה, נמשיך בשבוע הבא